שלום, בווידאו הזה אני אציג מימוש של אלגוריתם בינארי Search, חיפוש בינארי בשפת פייתון. חשוב לציין שהאלגוריתם הזה עובד רק על מערכים ממוינים, כמו שאתם רואים במסך. כרגע אני אסביר את הלוגיקה של האלגוריתם ואז נעבור לקוד. נניח שיש לנו בתוכנית מערך בעל 10 איברים, כמו שאתם רואים על המסך. ונניח שהתוכנית מתבקשת למצוא בתוך המערך הזה מספר כלשהו. נניח שזה מספר 43. אז מה שתעשה תוכנית בחיפוש הכי פשוט, הכי רגיל, היא פשוט תעבור איבר ותבדוק האם זה המספר. אם היא תמצא את המספר, היא יכולה להחזיר או את המספר עצמו, או את המקום שלו בתוך המערך, או איזושהי תשובה, כן, לא, קיים, לא קיים. בניגוד לזה, חיפוש בינארי עושה משהו אחר. הוא פשוט לוקח וחותך את המערך באמצע, לוקח את המספר שהוא נמצא הכי קרוב לאמצע, ובודק האם זה המספר שאנחנו מחפשים. אם המספר שאנחנו מחפשים הוא יותר גדול מהמספר הזה, אז הוא עוזב את כל הצד השמאלי ולוקח את הצד הימני, פותח אותו עוד פעם לשתיים ובודק את המספר האמצעי, האם זה המספר שמחפשים, וככה הוא ממשיך עד שהוא מוצא את המספר, או שהמערך מסתיים פשוט. אם המספר באמצע הוא צריך להיות יותר קטן, נגיד שאנחנו מחפשים מספר 3, אז הוא כמובן עוזב את הצד הימני, לוקח את הצד השמאלי, חותך אותו עוד פעם לחצי ובודק את המספר האמצעי. אם יש לנו מערך בעל 1000 איברים או מיליון איברים, אז זה יכול לחסוך המון פעולות של התוכנית. כרגע נעבור לקוד ונראה את המימוש של האלגוריתם בשפת פייתון. מה שאנחנו רואים, שורה ראשונה זה קומנט, כרגע לא נתייחס לזה. זאת הפונקציה של חיפוש בינארי. זה המערך בשם MyList, בעל 10 איברים. וזה קריאה לפונקציה. בקריאה לפונקציה אני שולח לה את ה-MyList, את המערך, ואת המספר שאני רוצה למצוא, לחפש בתוך המערך. אם הפונקציה תמצא לי את המספר הזה בתוך מערך, היא תחזיר לי את המיקום שלו. אם היא לא תמצא, היא תחזיר מילה none, שהוא בעצם לא שם. בהמשך אני אנסה לקרוא לפונקציה עם כל מיני מספרים אחרים שגם לא קיימים בתוך מערך, ונראה מה היא מחזירה. כרגע נפעיל את הפונקציה ונפעיל את התוכנית ונראה מה היא תחזיר לנו. כמו שאתם רואים, התוכנית החזירה 1, זה המיקום של מספר 3 בתוך המערך, ניתן לראות את זה פה. מערכים מתחילים ממיקום מספר 0, אז מיקום של מספר 3 הוא 1. בריצה השנייה של התוכנית אני אשלח למערך מספר -3. כמו שאתם רואים, אין כזה מספר בתוך מערך, ונראה מה היא תחזיר. בבקשה, הפונקציה החזירה לנו none. זאת אומרת שהמספר לא קיים. עכשיו ננתח את הפונקציה ונבין איך היא עובדת. אז כמו שאמרתי, פונקציה נקראת בינארי Search, היא מקבלת את ה-list, שזה בעצם MyList, זה המערך עצמו, והיא מקבלת item, שזה -3. אני ביקשתי מהפונקציה לחפש מספר -3. בתוך הפונקציה יש לנו 3 מיקומים של המערך, זאת אומרת low, high ו-mid. low זה בעצם המיקום של האיבר הראשון, זה יהיה low, מיקום מספר 0. high זה יהיה אורך של מערך פחות 1, כי כמו שאנחנו יודעים, אורך של מערך הוא 10 איברים פחות 1, זה יהיה מיקום מספר 9. זאת אומרת, זה יהיה הקצה הזה. בהמשך יש את הלולת while שעושה את כל העבודה. היא תרוץ עד שמקום מספר 0 לא יפגוש את המקום מספר 9, זאת אומרת עד שאנחנו לא נעבור על כל המערך. בתוך הלולה הזאת אני מגדיר משתנה mid, שזה האמצע של המערך. מה שאני עושה, אני לוקח מקום מספר 0 פלוס מקום מספר 9 ומחלק את זה בשתיים, אני מקבל את האמצע של המערך, זה המיקום שלו באמצע. ואז אני לוקח את המיקום ושם אותו בתוך הליסט, בתוך המערך. אני שולף את האיבר בעצם במקום הזה ושם אותו בתוך משתנה גוס, כי אני צריך להשוות את האיבר, לא את המיקום. אז אני שולף בעצם את המספר 10, בחיתוך הראשון אני שולף מספר 10, שם אותו בתוך גוס. אחרי זה אני לוקח את המספר 10 הזה ואני משווה אותו עם האייטם שאנחנו מחפשים, עם האייטם שקיבלה הפונקציה. אם זה המספר שאנחנו מחפשים, אז פונקציה תחזיר אותו.
תגזיר את המיקום שלו, סליחה. פונקציה תגזיר את המיקום שלו ותצא בעצם מתוך הפונקציה וגם מתוך הלולאה. אם המספר שאנחנו מחזיקים כרגע הוא יותר גדול מהמספר שאנחנו מחפשים, אז אנחנו עוזבים את כל הצד הימין, זאת אומרת מיד פחות 1, ועוברים לצד שמאל. צד הכי גדול עכשיו, המיקום הכי גבוה הוא עכשיו יהיה מיד פחות 1. זאת אומרת אם היינו 10 והמספר הזה הוא גדול מדי, אז אנחנו לוקחים את כל המקום הזה, פותחים אותו, וזה יהיה עכשיו הצד הכי גבוה שלנו, האיבר הכי גבוה, והאיבר הכי נמוך יישאר ב-0. ואם המצב הפוך, זאת אומרת המספר שאנחנו מחפשים הוא יותר גדול מהמספר שמצאנו, אז אנחנו עוברים לצד ימין פשוט. זאת אומרת במקום 0 אנחנו עכשיו מתחילים מאמצע וימינה. ואחרת אם המספר לא קיים בתוך המערך, אז הפונקציה תגזיר נון. כרגע אני רוצה להריץ את הפונקציה בדיבאגינג מוד. קודם כל אנחנו נחפש מספר שבאמת קיים בתוך המערך, שהוא מספר 3. נראה איך בעצם התוכנית עושה את זה. נשים פה נקודת עצירה בתוך הלולאה, בשביל לראות איזה איבר מחזיק משתנה בשם גוס כל פעם כשהלולאה עושה סיבוב. כמו שאנחנו רואים בסיבוב הראשון גוס הוא 10, זאת אומרת היא חתכה פעם אחת, וזה המספר האמצעי. אנחנו נמשיך לרוץ, נעשה עוד סיבוב. בסיבוב השני גוס הוא 3, ואנחנו מצאנו אותו. אז מה שראינו במקרה שחיפשנו את המספר 3, לקח לי תוכנית בעצם שתי פעולות עד שהיא מצאה את המספר. אם אנחנו נחפש מספר 43, נריץ את התוכנית, נשים נקודת עצירה. נספור כמה צעדים ייקח לי תוכנית למצוא את המספר 43. סיבוב ראשון מקבלים מספר 10. סיבוב שני מספר 41. סיבוב שלישי מצאנו את המספר. סך הכל 3 צעדים. אם היינו מחפשים עם חיפוש נאיבי, חיפוש הכי רגיל ליניארי שאנחנו מכירים, אז היה לוקח לנו 9 צעדים. כרגע נבקש מהתוכנית למצוא מספר שלא קיים בתוך המערך, ובשביל לזהות את זה היא הייתה צריכה לעבור על כל המערך בחיפוש הנאיבי. נראה כמה צעדים זה ייקח לחיפוש בינארי. נשים עוד פעם נקודת עצירה. בסיבוב הראשון מקבלים 10, סיבוב שני 41, מתקרבים לקצה, סיבוב שלישי 43, סיבוב רביעי 52, ובסיבוב הבא כבר ברור שלא מצאנו את המספר. כרגע נריץ את התוכנית בריצה רגילה ונראה מה היא תחזיר. היא מחזירה לנו נון. אנחנו יודעים שהיינו צריכים 5 צעדים עד שמצאנו שהמספר הזה לא קיים בתוך המערך. פעם ראשונה קיבלנו 10, 41, 43, 52, ובסוף ראינו שהמספר לא בתוך המערך. אם היינו עוברים על כל המערך, זה לוקח לנו 11 צעדים. בשביל להבין למה אנחנו צריכים את האלגוריתם הזה, אני רוצה להראות דוגמה אחת. למשל, אם המערך יהיה בעל 100 איברים, במקרה הכי גרוע, חיפוש בינארי ימצא את האיבר שאנחנו מחפשים תוך 7 פעולות. בחיפוש ליניארי, אם המערך הוא בגודל של 100 איברים, והאיבר האחרון זה האיבר שאנחנו מחפשים, ייקח לנו 100 פעולות. אם אנחנו מדברים על מערך בעל 4 מיליארד איברים, או החיסכון הוא כבר יותר משמעותי, אנחנו נצטרך רק 32 פעולות במקרה הכי גרוע, ובמקרה של חיפוש ליניארי אנחנו נצטרך את כל 4 מיליארד. אז פה ניתן לראות עד כמה זה יעיל. תודה ולהתראות.